זה פה? אה, איזה שיתוף פעולה אזורי. לילה טוב מאוד, לילה מרגש. הלילה יהיה פה השר לשיתוף פעולה אזורי, אופיר אקוניס. נשמע ממנו על הדברים הטובים שהוא עושה, נשמע ממנו גם מה הוא אומר על אחרים, איזה דברים טובים הוא אומר על אחרים, וגם שיר אליצור שלנו, שיר צור עם כל מה שחדש, מגניב בעולם העיצוב, ועוד מלא הפתעות. מסביבנו התחלואה עולה, ואיתה חיסונים גם, אה? הכל לא ממש ברור, הכל מעורפל, שמתם לב? כן, כולם בעננים, ותראו מישור החוף בעננים, עכשיו תראו את זה, העיר, בוא נראה את זה, העיר באפור, כן, כן. מדינת ישראל בעננים, או אולי בערפל, תלוי מאיזה זווית מסתכלים, עשרות מכונות נתקעו באיילון, נתב"ג נסגר הבוקר לטיסות. מה רוצים מהענן המסכן הזה? אולי הוא לא הבין למה ההנחיות כאלה מעורפלות, אם מותר לצאת מהבית או לא, ואם הוא בכלל מוגדר כחיוני. להגנתו אמר הענן שהוא... זה שהיה פחות מ-1,000 מטר מה... כן, טוב, אנחנו התרגלנו שאנחנו מעלים את כל החומר לענן, והנה הענן ירד עלינו עם כל החומר. חומר למחשבה. עוד בגבעים, הנה דרך מקורית לחמוק מהצ'ק-אוט. כן, שימו לב, אורחים קופצים מהגג עם מצנח בנשוויל שבארצות הברית, שני האורחים האלה קפצו עם שני מצנחים, נחתו בשלום, לא לדאוג, במגרש החנייה. הדבר הזה נקרא כמובן בייס ג'אמפינג, או במילים אחרות, טירוף הדעת. אולי הם לא היו מרוצים מהמיני בר, לא יודע, אולי איך שסידרו את החדר לא היה לרוחם, אבל השניים שלום הם אפילו קיבלו בסוף כנפי צניחה, ככה אומרים. אני מקווה שהבלבוי לא קפץ אחריהם עם המזוודות, כי זה היה נגמר הרבה פחות טוב. למי שצופה בנו עכשיו ונמצא באיזו מלונית נגיד, אל תנסו את זה בבית. זה גם נורא גבוה, כאילו, ויש ערפל, וזה לא כדאי. חייגו אפס ודברו עם הקבלה. זה יותר רגוע. גם עם הקבלה, זה תלוי קבל עם ועדה. תראו את זה, ספינת תענוגות ששקעה לה במקסיקו. זה לא כל כך נעים. כן, הם עלו לכבוד סוף השנה האזרחית. 60 מבלים שקעו במצולות. הספינה לפחות, אבל למרבה המזל, האירוע הסתיים ללא נפגעים. הנופשים חגגו את שנת 2020 כמובן. סיום די הולם לשנה די מושמצת. כאמור, הגיעו מים עד נפש. הלו, מה קורה? עם מי מדברים פה בשביל קצת יציבות? מה? צריך קצת דברים, כל הזמן דברים בזה, קדימה. אחרי ארצות הברית ומקסיקו, מזמן לא בדקנו מה קורה בדובאי. הנה דובאי. שטיח שעמד עם חירה. בדובאי התגלה כפרוכת לארון קודש. סיפור מדהים. מסתבר שזו הייתה פרוכת שנתרמה לבית הכנסת בקהיר לכבוד הרמב״ם, שאגב, היום הוא יום פטירתו, ואיכשהו מצאה את דרכה הפרוכת הזו לדובאי, נמכרה בשוק בתור שטיח. כן? קצת שטחים מצידם לדעתי, אבל המטיילים העמומים יתרו את המשפחה. כן? מטיילים יתקלו בזה, יתרו את המשפחה, לקחו את הפרוכת שהיא נעשתה לפני 200 שנה, והנה היא חוזרת ליהודה המקורי. ואולי בעזרת השם אפילו תעלה לארץ במבטא, מבצע, גם במבטא שיקרא מעובד הקסמים. יש לנו גם מבטא וגם מבצע. הנה חבורת אומנים שדווקא בתקופה הזאת, תקופת הקורונה, לקחה עצמה בידיים. חברי תמי התיאטרון המוזיאלי הישראלי בשיתוף עיריית ירושלים, הם יצרו סרטונים מדהימים ומיוחדים, מופקים ומושקעים, שמספרים את סיפור ההכרזה על ירושלים כבירת ישראל, והכל בהיפ-הופ ראפ, קצת ספוקן וורדס. בואו נראה קטע מהדבר המדהים הזה. הבטל על ג'רוז. הבעיה היא שהאום, כשאישר את המדינה, בכ"ט בנובמבר הוסיף פסקה קטנה. לבנעם את ירושלים, לעשות אותה בינלאומית. עיר בשליטה נוצרית, עם תמיכה של הליגה הערבית. לבנעם את ירושלים, לעשות אותה בבינלאומית. עיר בשליטה נוצרית, עם תמיכה של הליגה הערבית. וואו, הקרב על ירושלים, יש כמה פרקים שם שווה לראות. יש גם קליפים מדהימים. זה קטע קטן מאוד טעימה, כדי שאתם תלכו ותראו את זה. ונגיד שלום לגדי וייסבט, מנכ"ל העמותה ומי שמגלם את שר החוץ, משה שרתוק. שלום גדי יקירנו, מה שלומך? שלום גיל, לילה טוב מאוד. וואו, תשמע, לילה מעולה, משובח וטוב מאוד כאמור. שמע, זה מדהים הדבר הזה, מאיפה באה היוזמה? מה הרעיון מאחורי הדבר המקסים הזה? תשמע, אנחנו בעצם שלושה שחקנים בתיאטרון שלנו, תיאטרון המוזיאלי הישראלי, אביתר ליכטנשטאט, שאפשר לראות אותו כאן מאחוריי, ערן קראוס בתפקיד משה בן גוריון, דוד בן גוריון, ואני בתפקיד משה שרת. ואנחנו ישבנו לנו בימי הקורונה, כמו כל שחקני ואומני המדינה, שיושבים ומחפשים מה לעשות עם עצמם, ואמרנו, אנחנו לא מסיימים את השנה הזאת, בלי יצירה. אנחנו חייבים לעשות משהו, והכיף שלנו, מה שאנחנו אוהבים לעשות, זה לקחת מידע
משהו שיכול להתאפס כמשעמם, היסטוריה או תוכנים של מוזיאונים, ולעשות את זה בצורה כיפית ומגניבה. אני לא צריך לספר לך שבמיוחד בתקופה הזאת, חבר'ה צעירים, ילדים ובני נוער יושבים בבית. אומנים רבים! עכשיו, עם אס מהזום, יושבים על היוטיוב, והמון המון המון תוכן, כמויות באמת מטורפות של תוכן, ואנחנו רוצים משהו שהוא יהיה טיפה טיפה קצת איכות. מדהים, וזה באמת, זה באמת יפה ומקסים ו... אנשים שהנהיגו את המדינה הזאת, נכון. דמויות מופת. אז זהו, אנחנו רואים את הדמויות מאחוריך שהן לא זזות יותר מדי כרגע, אבל בקליפ הן זזות הרבה, שם את בן גוריון וגולדה מאיר ומשה שרת בגילומך, ובאמת יש פה תוכן וערך, וזה מה שבאמת שווה את ליבי, ויש כרגע כמה פרקים בבטל על ג'רוז. יש לנו 5 פרקים שמספרים באמת בדיוק את השבוע הזה שבו ירושלים הפכה להיות בירת ישראל. הנה עובדה מעניינת שלא ידענו אותה קודם, שהיא לא הייתה בירת ישראל בהתחלה, במשך 1.5 שנים. תמיד הייתה בירת ישראל. מה תמיד? תמיד, אבל לא באופן רשמי. באופן מוכרז, נכון, נכון. תהיה בירת המדינה. יפה, גדי, אז איפה אפשר לראות את הדברים היפים האלה? זה ביוטיוב? איך אנחנו מגיעים לשם? ביוטיוב, בפייסבוק, ברשתות חופשי לצפייה. אנחנו רק רוצים שכמה שיותר אנשים יראו את זה, חפשו את הבטל על ג'רוז, או את התיאטרון המוזיאלי הישראלי בגוגל ובפייסבוק וביוטיוב, ותמצאו את זה בקלי קלות. מדהים, וזה גם באמת ככה אולי איזשהו פתח או תקווה לעוד אומנים שיצרו ויעשו דברים קשה, תקופה לא קלה. אנחנו בעד כמה שיותר מסירה, כמה שיותר עשייה. אבל אפשר, אפשר. אנחנו שמחים על הכל. תודה, גדי היקר, שימו לב לבטל על ג'רוז, גם ערך, גם תוכן וקצב לפנים. תודה, גדי. אוקיי, ועכשיו השר אופיר אקוניס כבר באולפן. פרסומות, מיד חוזרים, גם שיר צור תהיה פה. ביי. אופיר אקוניס, השר ל... איך נגדיר את זה? שיתוף פעולה אזורי? זה הטייטל, נכון? זה הטייטל מאז שהקימו את המשרד לשמעון פרס, ב-1999, כן? מה זה? ואיך עושים את זה? איך אנחנו מרגישים את זה? בוא אני אגיד לך, עד שפרץ השלום עם איחוד האמירויות ובחריין ומרוקו, היום דיברתי עם שר מקביל בממשלת מרוקו, קיימנו שיחת זום. זאת אומרת, זה שיחת זום, זה כבר לא, פעם זה היו שיחות טלפון, היום אנחנו בשיחות זום. זה בעצם מיזמים משותפים לנו, למדינות המפרץ, למדינות צפון אפריקה, אלה שיש לנו איתם קשרים, מרוקו בקרוב יהיה שלום איתם, איזה כיף. זה חשוב. גם המדינות השכנות, מצרים, ירדן, ואני רוצה להגיד לך משהו, כשקיבלתי את התפקיד, אמרתי לראש הממשלה, שיתוף פעולה אזורי, כשמו כן הוא זה הולך להיות. יוון זה באזור, ברור, קפריסין זה באזור, בוודאי. איטליה, זה אזורי בעיה. זה אזור נרחב מאוד. כן, אבל הלכנו הרבה יותר רחוק. כאילו... תראה, הקימו במקור, הוקם המשרד, אמרתי לך, לשמעון פרס, כדי שיתמקד ביחסים ממש הקרובים מאוד. אבל לשמחתי, האזור שלנו, השלום עם מדינות האזור, השלום, מעגל השלום מתרחב, אפשר לשתף פעולה עם עוד מדינות. אני הייתי אמור להיות בדובאי לפני כ3 שבועות, לצערי, ביקור שלא יצא לפועל, כי מחכים שראש הממשלה יקדים אותי, ואו שאני אסע איתו לביקורו הצפוי, או שאני אסע מיד אחר כך בנפרד. יש הרבה עבודה, ברוך השם. ברוך תגיד, השם. תגיד, איך ככה מפה חוזרים לתל אביב? גדול. קודם כל, אני בא מתל אביב. נכון. ואני חוזר לתל אביב. אני נולדתי בתל אביב. אבא שלי נולד בתל אביב. אני מאוד אוהב את תל אביב. אם אתה שואל על ראשות העיר, כן. אני אגיד לך בדיוק את התשובה. תן לנו איזה סקופ. אני אתן לך שיצא פוש. שיצא פוש מכאן, מהתוכנית של ססובר. לא יצא פוש, כי ראש העיר פשוט לא התפטר. ראש העיר, אז לדעתי, עושה דבר נוראי בעיניי. הוא בעצם אומר, אני רץ לכנסת הבאה, אבל אם אני לא אקבל מספיק מנדטים, ולא יהיה מספיק טוב לי, אני אשאר בתל אביב כראש עיר. זה בעיניי מעשה לא מוסרי. לא, אבל בגלל שאנחנו מתעסקים בטוב, אנחנו אולי לטוב מאוד, אם יהיה מצב, מה אתה מעדיף יותר? קור מחצבתך, העיר הולדתך, או... תראה, אני חייב להגיד לך, כל עוד השאלה היא תיאורטית, אני חושב שמוקדם, אני גם לא הודעתי בצורה רשמית שאני מתמודד על רשות העיר. אני גם יודע שזו התמודדות לא קלה. כן. אני יודע, תאמין לי, הכל ידוע, ואני לוקח את כל השיקולים בחשבון, ואומרים לי, תראה, אומרים לי את זה.
תראה, איש ליכוד לא יוכל להצליח בתל אביב, אני כופר בזה. קודם כל, אני אדם לא פחדן, אני בהחלט לא מפחד מההתמודדות, אם מחליט עליה, וחוץ מזה, אני מזכיר לך, שגם צ'יץ' שהוא עשה את תל אביב עיר ללא הפסקה, היה מהליכוד. גם רוני מילוא היה מהליכוד, וגם קודמים היו ממפלגות שאינן מהשמאל. אם אני שם בצד רגע את מה שאתה עושה היום, ואתה עושה לא מעט, תכף נדבר גם על החלל וזה, זה מרתק אותי. אז בעצם, אם לא היית, נניח אם ברק לא היה פוסל את הקדץ לגלץ, נכון? ככתב ממעריב לנוער, יש מצב שהיית בכלל בצד השני שם, יושב עם המצגל ומראיין אחרים, לא יושב בצד. על האם הם ירוצו, קודם כל אתה כל כך מדייק. הקדץ המפורסם של 92 שנפסל ובעצם בלם אותי מלשרת בגלי צהל, הביא אותי לעיסוק באקטואליה. היית כתב מוצלח במעריב לנוער? הייתי במעריב לנוער. הייתי בראש אחד אחרי הצבא, במעריב לנוער לפני הצבא. אני גם ערכתי מוזיקה ברדיו, שזה כיף ענק. אתה יודע מה, אם אתה שואל אותי, נגיד תקשיב, תיאורטי... תקשיב, אני יודע, אני אשאל אותך. מה אני היית יודע שאתה עם... תותח במוזיקה בשנות ה-80, 70, אני שואל אותך עכשיו, אוקיי? אתה עושה לי מבחנים. איזו להקה ביצעה את אין הנמר? נו, באיזה שאלות קלות. קל, קל, אה? Survivor. יפה. וזה היה שיר הנושא מרוקי 3. נכון. למרות שאני אומר לך, גיל, רוקי 4 הוא יותר מוצלח מרוקי 3. אוקיי, שאלה יותר קשה, נכון, אתה צודק. 1984, מצד הפזמונים של רשת ג' מקום ראשון? נחישה פזיזה. טוב אתה! ג'ורג' מייקל, ג'ורג' מייקל, קרלס וויספר. אתה יודע מה קרה השבוע במצעד הבריטי? מקום שני, מקום שני. מקום שני באותה שנה? כן. וואו, זה היה I Won't Let the Sun Go Down. לא, קרוב, קרוב. סינדי לאופר משהו? ניק קרשו, זה המקום שלישי. זה היה אלפאביל. בגין ג'פן. גדול ביפן, ברור. יאו, יאו. אז הייתי קרוב, לא הייתי רחוק. מה קרה לבוני טיילור בלב? כאב הלב שלה, יש לה, it's a harder, כי something like that. That's right, אבל זה 83. זה אגב שיר, אני התחברתי פחות לבוני טיילור, למרות שזכרתי שהיא שרה גם את אחד השירים מפוטלוס, שהיה שיר חזק מאוד. נכון, נכון, נכון. שהפך בימים לשיר הפסטיגל. כן, לשיר הפסטיגל. I need a hero. נכון, נכון. זה היה שיר. אפרופו, שמע, אפרופו גיבורים, באמת, משפחתך, ניצולי שואה, נכון? מיוון, עברו דרך יוון, השם... שני הצדדים, ברוך השם, שרדו את השואה. גם הצד של אמא שלי, שברח לשמחתי מפולין עם כניסת הנאצים בתחילת המלחמה, וכך בעצם הצילה את עצמה המשפחה. כן. עשתה מעשה מאוד נבון, ברחה מזרחה לרוסיה, והצד של אבא שלי, שעלה מסלוניקי, כפי שציינת, הוא בכלל עשה את העלייה בשנות ה-30 של המאה הקודמת. כלומר, לפני, בעצם, הנאצים כבר היו בשלטון בגרמניה, הם שמעו את זאב ז'בוטינסקי מטריע, מפני, אתה זוכר מה הוא אמר? הוא אמר ליהודים, אם לא תחסלו את הגלות, הגלות תחסל אתכם. הקשיבו לו והגיעו לאן? חולדאי, לתל אביב. תל אביב? ב-1934. חצו את האוקיינוס, שזה היה קוניס. את האושן. אוקיינוס, נכון? הם לא חצו את האוקיינוס, רק את הים התיכון. אסיינדו בספרדים. אצלנו המשפחה, נכון, אבל המשפחה שלנו, אף פעם אין בה מישהו שחצה את האוקיינוס. זאת אומרת, הייתה הגירה גדולה מפולין לארצות הברית, לא. לא את האוקיינוס? נכון. אבל את הרוביקון, אולי את הרוביקון. את הרוביקון בוודאי. אוקיי, שמע, יש לנו הפתעה פה, אנחנו נוהגים להפתיע את מי שנמצא עם איזה קול שהוא אמור לזהות. שאני אמור לזהות? כן, אתה אמור לזהות את הכל, אתה אמור לזהות את הכל שנמצא איתנו לקו, אני אבקש שתעשה את זה בשאלות של כן ולא, כי אולי זה יהיה קל מדי. אוקיי. אז אתה יכול פשוט לשאול את הכל שעל הקו, שלום, לילה טוב לכל שעל הקו. לילה טוב מאוד. לילה טוב מאוד. מה שלומך? בסדר. מי זה, טוני? טוב, זה קל, בסדר, זה קל, עם המבטא זה טוני. טוני. מה שלומך? יאו, טוני, טוני פיין, שוש אתרי. שמע, טוני, אני סיפרתי כאן, קודם כל עשו לי מבחן שעמדתי בו בהצלחה לעתי שנות ה-80, ואני לא יודע אם הציבור יודע, אבל זה הרבה מאוד בזכות היהודי הזה. טוני פיין, הייתה לו תוכנית. טוני, אני אספר על חדש חדיש ומחודש. מי לא זוכר את התוכנית של חדש חדיש ומחודש עם שוש אתרי, זכרונה לברכה? שטוני ערך, ולכן היה ג'ינגל, שעה של טוני פיין. נכון. מה שלומך, טוני? אני עשר, הרבה זמן לא דיברנו. אנחנו, הייתה לנו תוכנית גיל, אני מספר טוני על התוכנית שלנו. בחנוכה. בחנוכה, ב-102 FM, שעתיים ישבנו טוני ואני, והיינו די-ג'ייז לשעתיים, וזה היה כיף ענק עם מאות תגובות של הציבור, ואני מאוד נהניתי לעשות איתך את התוכנית, טוני, מאוד. טוני, תן לנו מילה טובה, טוני היקר, טוב לראות אותך, זה כיף שאתה פה, תן לנו מילה טובה על כבוד השר קוניס.
קודם כל, שני תחביבים יש לנו משותפים. כמובן, לא צריך להגיד מוזיקה, כן? ושימו נכון. לב, איזה גביע. כן? זה סוד גדול, טוני. אופיר הוא אדם חד מחשבה, שמקשיב וקולט מהר מאוד דברים חדשים. חייב להגיד את זה. תודה. כשהוא לי לשדר יחד איתו ברדיוס וגם ברדיו טלוויזיה תוכניות מיוחדות, כן? ראיתי בתרגולים שעשינו ביחד מהראש כמובן, שהוא מוכשר ונכנס בקלות לתוכניות המתחומות שלי. וזה לא פשוט, טוני, רק צריך להגיד שטוני הוא פדנט מדהים. ידע שלו זה מדהים. איזה כיף. זה לא קל. איזה כיף. מדהים. בחוץ משבת, כן? עוד דבר, אנחנו מתקשרים, כמו שהזכרתי, כן? מוקדם כל בוקר, כן? נכון. לפעמים, אחרי השחר, כן? לגבי מצב הסינופטית בארץ, על המזג הבא. זה נכון, כן? האיש הזה, לכל שינוי במזג הבא. אני לא צריך לכתוב. כן, אתה תשמע, טוני, הוא נכנס לפה, ישר הוא רצה שנדליק את המזגן. ישר. אמיתי. זה נכון. וואי, טוני, אנחנו מודים לך. טוני, לילה טוב. תודה, נשמה, תודה שהיית איתנו. כיף גדול. תודה, לילה טוב מאוד. זה נכון, הוא צודק, אני חובב גם של מזג אוויר. אני מאוד מוטרד. מזג אוויר, מוזיקה. מוזיקה, מזג אוויר, אני אוהב... עיתונאי. אני אוהב לשחות בים. אני אוהב מאוד לשחות בים, אני עושה את זה בדרך כלל מאפריל עד סוף נובמבר, ועכשיו זה לא זמן כל כך מתאים. לא כל התקופה, כאילו, אתה עוצר לחוף מדי פעם. לא ברצף, מדי פעם אני יוצא לחוף, ואני חייב להגיד לך, זה כיף ענק, וזה, אתה נמצא שם, אתה יודע, זה מין... הים זה אינסופי. כיף גדול. מדהים. כיף גדול. תשמע, אני חייב... אבל זיהיתי מהר את טוני. נכון, זה לא חוכמה, תשמע, שלום, אני מנסה, טוב, אין הרבה אופציות. אוסי מריגרו, טוני, תקשיב, אני חייב לבקש ממך. יש לנו פינה פה שבה אנחנו לילה טוב, אנחנו מבקשים מילים טובות על יריב פוליטי או מישהו מהצד השני. אוקיי? 25 שניות. מילים טובות על יריב פוליטי? כן, מילים טובות. אני יודע שבכנסת כולם יושבים אחר כך שותים קפה בכיף, רק אנחנו רואים איך כולם מתנצחים. 25 שניות יש לנו שעון שמיד ירוץ. אני אגיד לך. שתגיד. אני אגיד לך, אין לי שום בעיה. מילים טובות על גדעון סער. לא, אני אגיד, לא, על יריב פוליטי. 25, לא יריב, רק 25 שניות. אני אגיד יריב פוליטי, יריב פוליטי זה משמאל המפה הפוליטי, דווקא. לא יריב, מישהו אחר. אני אפתיע אותך, אני חושב שמה שגדעון עשה, זה לא דבר שאני יכול לדבר עליו בחיוב. לא? כי לא. לא, כי על האדם. כי בית לא עוזבים. בסדר, okay. אדם עכשיו הוא ביריבות פוליטית. אוקיי, בכל זאת משמע. מאוד, אני יכול להגיד לך על יריבה פוליטית. אוקיי, על גנץ אתה יכול להגיד? אני יכול להגיד. על יריבה פוליטית. על יריבה פוליטית, אני חושב שכשאני הייתי יושב ראש ועדת הכלכלה של הכנסת, וחברת הכנסת שלי יחימוביץ', שאיננה עוד חברת כנסת, היו לנו ויכוחים על כל דבר, כי אנחנו משתי תפיסות כלכליות שונות לגמרי. אני בא מתפיסה של כלכלת שוק, כלכלה חופשית, פחות התערבות ממשלתית בעסקים, היא באה מהצד השני לגמרי, אבל אף פעם לא הייתה הרמת קול, אף פעם לא הייתה מילה רעה, תמיד לעניין, תמיד בוויכוח ענייני, אם תשאל את שלי אם זה הדדי, יכולים מההפקה לשאול, אני מעריך שכן. שקט, אתה מעריך שכן. אז היריבה פוליטית אידיאולוגית, אמיתית. כן, כן, כן. העניין הוא זה לא יריב, העניין הוא שבאמת אנחנו רואים שבתקופה הזאת אנשים מתחלקים ומתפלגים. אני חייב להגיד לך. ואנחנו רוצים לשמוע גם מילים טובות. יש לי הרבה מילים טובות, אני חושב שעל הרבה אנשים במערכת הפוליטית שלא חולקים איתי את אותה השקפת עולם. אבל מה שקורה עכשיו במערכת הפוליטית זה שאין השקפת עולם יותר. אין יותר דעות, אין יותר אידיאולוגיה. שמעתי הבוקר ברדיו, בדרך לכאן, להקלטה כאן, את ההקמה של מפלגה חדשה, של עוד אדם שפעם היה במפלגת העבודה, אחר כך היה במפלגה אחרת, והיום הוא מקים מפלגה לעצמו. כן. אותו דבר קורה גם בגוש הימין. זה לא עובד ככה. בסוף אגב, גיל, הדין של מפלגות כאלה, להיות פעם אחת בכנסת וזהו. טוב, קלקלת לנו את המשחק. אנחנו עשינו פה, יש לנו מסורת, שבאים אומרים כמה מילים, אמרתי מישהו שלא היית מצפה, כאילו זה. אמרתי, למה לא הייתי מצפה, טוב, אמרתי. אוקיי. אמרתי אוקיי, עליה. בסדר, בסדר, אנחנו נתקדם. רוני ויוני. ועכשיו דיברנו עם טוני, הילדים שלך. קודם כל, לאן הם יהיו? איפה הם ילכו בעתיד? קודם כל, רשות עיר, רשות ממשלה. קודם כל, העזר שנגדי ממש, אבל זה אשתי עדי, אנחנו נשואים כמעט 20 שנה, ואז כמובן נולדו יונתן, שקראת לו יוני, וזה השם, ככה אנחנו קוראים לו, ורוני, שנולדה ביום תחילתה של מלחמת לבנון השנייה. אני אוהב את השם הזה. יואלה, אני שמח. גם אני מאוד אוהב אותם, את כולם. ברור. עדי, את יונתן ואת רוני, ואנחנו, אני חושב, משפחה מנצחת. הדבר שהכי מחזק אותי
בכל דבר, והכוח שאני שואב, גם תחת מתקפות נוראיות, וגם תחת ציוצים אלימים של אנשים, וזה קורה לאחרונה. ברור. ככל שאני, אגב, אתה יודע, מדברים על רשות העיר תל אביב, זה הולך ומתגבר, זה גם נבזיל לעתים, אבל הכוח... אנחנו רוצים להפסיק, לזכור שאנחנו עם אחד פה. זה עם אחד. זה לא לעניין. והטוויטר לא שמעו על זה. תשובה במילה. מה משמח אותך? במילה אחת. מה משמח אותי? משמח אותי? ניצחונות. על מה אתה מתחרט? לא כדאי לך. מילה, לא כדאי לדעת, אוקיי. למה אתה מתגעגע? למה אני מתגעגע? אני באמת מתגעגע לשבת ככה עם, בשקט, בלי טרדות. לשקט, זה טוב, במילה. על חוף הים, ולא לחשוב על כלום, רק לשמוע מוזיקה. מה לעולם לא תעשה על דוכן הכנסת? אני לא אצעק לעולם. לא תצעק, יפה. ולא אקלל בחיים לא. איפה אתה עוד 10 שנים? איזה שאלה מצוינת, זה עתידות לבזוקה. אני מאוד מקווה אבל שבתפקיד, בעמדה, שיכולה להשפיע על הציבור לטובה, ארץ ישראל ועל עם ישראל. עכשיו במילה, מה חסר בכנסת? מה חסר בכנסת? בכנסת ישראל. אוכל טוב. אוכל טוב. איזו הצעה היית נותן לפוליטיקאי צעיר? להאמין במה שאתה אומר. אמונה. איזו הצעה היית נותן לראש הממשלה? להמשיך להאמין, וממשיך לעשות, ולהאמין במה שהוא אומר. בעזרת השם, תודה רבה. תודה רבה לך. השר אקוניס, איזה כיף. תודה שהיית פה, תמשיך לעשות דברים טובים. תודה רבה. זה חשוב לנו, לכולנו. לילה טוב מאוד. לילה טוב מאוד. מי את תהיה איתנו? שירה אליצור, אלוהי שיר צור. היא כבר נכנסת לפה. מה שלומך? איזה כיף. לילה טוב מאוד. לילה טוב מאוד. אתה יודע מה שרחתי? מה? לשאול את כבוד השר אם צריך להזמין תחפשות לפורים או לא. תראה, מסכות בכל מקרה יהיה לנו. נכון. תשמע, הסגר הזה, שכאילו אומרים סגר, לא סגר, לא משנה, בסופו של דבר, כמה זמן לא היינו בקולנוע? וואו, ים. הופעה. שנה אותו. הצגה. נכון. לשבת במסעדה, לאכול כמו בן אדם, במקום לשבת שם על הספסל כמו איזה מסכנים. נכון. ולשתות איזה משהו טעים. איך ידעת על מה אני הולכת לדבר? תשמע. כן. אני אומרת, מגיע לנו להרים לחיים. לעצמנו, לחיינו. אנחנו בבית שלנו, בסדר, לא צריך ברים, מסעדות, בתי קפה. נרים לחיים. זיכרונות, הכינותי מראש. וואו, וואו. את המארז מדבש נגועות. תקשיב, אתה מכיר שתית פעם בירה מדבש? בירה דבשית, לא שאני חכיתי בירות מתוקות, אבל לא מדבש. אוקיי. זו הראשונה בעולם לדעתי, לא? אז תקשיב, מקור האלכוהול זה הסוכרים שבדבש, ולא החיטה ולא השערה, ואתה יודע למה קוראים לירח דבש, ירח דבש? בגלל הבירה של הדבש ששותים. אז כן, מסתבר שזה היה קטע שהיו מביאים שאיחר מדבש, ובגלל זה קוראים לזה ירח דבש, נשבעת לך, לא ידעתי. אז בוא נעשה קצת טעימות. פעם אמר לי מישהו משפט חכם. בערבית זה נשמע יותר טוב, אבל אמרת, הנישואין הם כמו חבית של דבש. למעלה יש שכבה של... כן, לא משנה. אל תלקק את הדבש מהר מדי. חבר'ה! אבל זה לא! בבקשה! וואו, קרית הפותחן! לא, הפותחן דווקא זה... אבל זה לא אצלנו. זה מה שנקרא זה מאוסף פרטי. אוסף פרטי? הבאתי אותו מברזיל. וואו, מסרו אותך במכס שם? לא, בזה, בביטחון. אתה יודע, אם אני מתעצבנת כאילו, הצמנת אותי, אני פלאט, זהו, הלך. וואו, מסוכן. אבל זה לא נרגיש אחרי שנשתה הרבה. יש לנו כמה סוגי טעמים, והבאתי לך את טעם פרדס, יש כזה הבדלים של מרירות של בירה. קח, תטעם. בוא נטעם. יאללה, תטעם, לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. וואלה, מעניין. לחיים, לחיים. אוקיי. אתה מוכן? אנחנו בטעימות היום, כן? המארז הבא שלנו, זה מגיע מצור עולם של יין, שהוא מייבא משקאות מספרד, מצפרד, מאיטליה, והביא לנו את ברטנורה, אישר מאיטליה כמובן, יין כשר, וגם פה אנחנו נעשה טעימות, תציג לנו את המארז. ברטנורה זה לא סתם, זה כן, היה פרשן ידוע. זה כזה, כזה, ככה. שלא יהיה תאונת דרכים. אופה, אוקיי, אז זה... אוקיי. זה ברטנורה שלנו, אני אישית, אני צרפתייה, אתה יודע, עונה פרלי פרנסי. אני לא צרפתייה אמיתית, אני לא יודעת לשתות יין, אבל משום מה ברטנורה מתלבש עליי, יופי. יאללה, פתח לנו. זה גם אני הייתי שותה אצלו בבר. בברטנורה? איזה שאלה. אוקיי, בוא נפתח את זה. כל החבר'ה בקונסול בטרור. אין לנו הרבה זמן. אוקיי, בוא נראה. יאללה, תברך ככה מה שנקרא, קורא פרי הגפן. איי, בוא נראה. נוריד את זה. כן, וואו! אופה! אופה, הורדנו שם פנס. נפל פנס! הורדנו שם פנס. אוקיי, עשינו את זה בעדינות. יופי, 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 יופי. גם לך קצת? כן, מה, תהיה איזה.
וואו, וואו, וואו. עכשיו תן לי, אני אברך. וואו, וואו, וואו. ברוך אתה, אדוני, יום את, כל את העולם. הנה, את בורא, פרי הגפן. אמן, לחיים, לחיים. ברוך אתה, אדוני, יום כל העולם, בורא פרי הגפן. לחיים, לחיים, חברים, בסגר הקרוב, תתפנקו. וואו. תשתו לחיים, תרימו לעצמכם, כי אנחנו היינו מדהימים בסגר הזה. מדהים. אנחנו מדהימים ומגיע לנו. דברי בשם עצמך, אנחנו לא היינו כאלה מדהימים. לא, האמת שהשתדלנו מאוד, וכולם השתדלים, זה באמת לא קל, זה לא פשוט בסגר, אבל אם יש משהו לדפוק את הראש בקטנה, וזה לא יהיה פטישים. כמובן, אנחנו לא ממליצים פה על צריכת אלכוהול, רק בקטנה. רק בשביל לצאת מהסגר, לסגר לכם את הראש, לצאת מהזה, כן. לחיים, לחיים. וואו, שיר צור, תמשיכי להביא דברים טובים, אנחנו נשאר פה על הבר, תנורה. תודה רבה, תודה רבה, מיד אחרינו, עדן הראל, עם גלית גיאת המקסימה, שתיהן מקסימות, שווה לראות, תודה שהייתם איתנו, תודה רבה לשירצו כמובן, תודה רבה לכבוד השר אופיר אקוניס, לילה טוב מאוד לכם, לחיים לחיים. ממשה עד משה, לא קם כמשה, היום היה יום הפטירה של רבי משה בן מימון, עליו השלום, הרמב״ם, שנפטר לפני 816 שנים. השבוע גם מסופר לנו בפרשת השבוע, פרשת שמות, ספר חדש התחלנו על לידתו של משיע ישראל, משה, שמתינוק בתיבה יהפוך בקרוב למשה רבנו. על שני האנשים האלה אמרו חז"ל, ממשה עד משה, לא קם כמשה, האחד מנהיג דגול וגואל העם, השני איש תורה. עצום, פוסק הלכה, פילוסוף וגם רופא. נשמע שזה בדיוק מה שאנחנו צריכים בתקופה הזו. מנהיגים, רופאים גדולים שירפאו אותנו, יושיעו אותנו, ויעשו את זה בדרך ארץ ובנחת, כפי שאמר הרמב״ם עצמו, יכול אדם להשיג, לבקר ולהתנגד בדרך ארץ ובנחת. מעבדות לחירות, מבידוד לשמחה, ממגפה לרפואה, לחיים לחיים, והכל בדרך ארץ. מי לוקח אותי דרך ארץ? אני חייב להגיע הביתה.